שלום. לכל פוליטיקאי יש צוות יועצים קרוב שעליו הוא סומך ושאיתו הוא מתייעץ. הצוות הזה נקרא צולל. השבוע אנחנו נהיה הצוללת של מי שצריך להחליט האם הוא מתכוון להיות מנהיג הימין או מנהיג המתנחלים. ראש הבית היהודי, השר נפתלי בנט. שלום לטל אשכנזי, שלום לשמעון ריקלין, שוב אתה משמאלנו, יפה. שלום לבירה ברדוגו ושלום ליואב קרקובסקי. השבוע אנחנו נהיה הצוללת של מי שמאגף את ראש הממשלה מימין, ובכלל לא בטוח שזה יועיל לו. השר נפתלי בנט. בסוף השבוע הוזעקתי לרעננה לביתו של השר נפתלי בנט. השאלה פשוטה, הוא אמר, כמה להיות מנהיג לאומי וכמה להיות מנהיג הבית היהודי. אמרתי לו, מצבך טוב אם אתה מזהה כך את הדילמה, עכשיו צריך לבצע את המינון, אבל בשביל זה אנחנו כאן. ואני שואל אתכם, נפתלי בנט בכלל צריך אותנו? כן, נפתלי בנט צריך אותנו. אם הוא רוצה להמשיך להיות ראש הבית היהודי, הוא לא צריך אותנו בכלל. כולנו יודעים שבנט מכוון גבוה מאוד. ואנחנו בתוכנית הזאת ננסה לעזור לו לעבור ממנהיג סקטוריאלי לאומי למנהיג כלל ישראלי. אוקיי. אני מסכים עם ריקלין, בהינתן שבנט רוצה להיות מנהיג לאומי וחותר הכי למעלה, ואנחנו יודעים שהוא חותר הכי למעלה, אז יש פה, הייתי מחלק את הדיון היום, שלונסקי בפתיח, לאסטרטגיה ולטקטיקה. טקטיקה כרגע, מה צריך לעשות עם גל הטרור הנוכחי, שבסך הכל הוא למד את לקחי צוק איתן, הוא לא מתלהם בחוץ. אנחנו מחבלים מהחוק. אבל זה הקטן, אבל האסטרטגי זה הסיפור, ואני אגיד בשתי מילים, הוא צריך לחתור למדינה דו-גושי, דהיינו שיהיה גוש ימין רפובליקני סטייל, גוש שמאל דמוקרטי סטייל, הוא צריך לעשות הכל כדי שזה יקרה, כי רק אז הוא יוכל להתמודד בתוך הליכוד, או בתוך הגוש הימני, ואולי לקבל את הבחור. אני כבר חשבתי שאתה אומר לחתור למגע, כי כל הזמן אומרים לחתור למגע, לחתור למגע. היום לחתור למגע זה הבית עם האישה. או עם האויב. כדאי, כי זה רעיון נורא. יואב, צריך אותנו? אני חושב שהוא צריך, אבל באופן מאוד מוגבל. הוא בסך הכל מנהל את עצמו מאוד יפה עד היום. אבל הדרך היחידה שבה הוא בעצם מתבלט בשנה וחצי האחרונות, זה כאשר הוא יוצא נגד ראש הממשלה בנימין נתניהו. מתי הוא לא עשה את זה ומתי זה פגע בו? בבחירות האחרונות. הוא חיבק את נתניהו, חיבוק חזק מדי, okay, חיבוק עז מדי, אומר, ושכנע את כל בנט הבוחרים שלו. בנט צריך אותנו. כן, אבל הוא שכנע את כל הבוחרים שלו שנתניהו טוב ממנו. עכשיו הוא מנסה לחתוך משם. אוקיי, okay, ואנחנו נעזור לו בזה. בעירה? אני חושב שהשאלה שהוא שם היא הכי נכונה. זאת אומרת, כמה מנהיג כלל ישראל וכמה מנהיג של המתנחלים. זו השאלה שבעצם מלווה את נפתלי מהרגע שהוא החליט לדרוך בחיים הפוליטיים בבית היהודי. זו, כי הוא גם רואה את עצמו ככלל ישראלי. יחד עם זאת, אני לא בטוחה שכרגע ממש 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 הוא צריך אותנו. אני חושבת שהטלטלה שהוא עבר מאז הבחירות, כל מה שקרה בבחירות, קצת הועילה לו והורידה לו קצת את ה... תאמיני לי, הוא צריך אותנו. הוא צריך אותנו. קצת. חד משמעית. הוא צריך אותנו. טוב, אנחנו לא נדבר על פרנסה, פרנסה תמיד צריך. מצד אחד, החיים הפוליטיים של בנט נראים מאוד טובים, אבל הם קצת מסובכים. בואו נראה אותו בימים האחרונים. איך אני רוצה שיזכרו את הכהונה שלו? איך אתה חושב שיזכרו? איך אני רוצה שיזכרו את הכהונה שלו? איך אתה חושב שיזכרו? כשומר ביטחון ישראל. גם בצוק איתן ירדתי לשטח, פגשתי קצינים וננזפתי ואני אמשיך להינזף ולא אכפת לי כי זה חולל את השמדת המנהרות. אם אני מגיע לקבינט אחרי ששהיתי 24 שעות בשטח והבאתי תוכניות מעשיות אחרי שדיברתי עם שוטרים ואם בגלל זה דברים משתנים, אני אמשיך להינזף בגאווה גדולה. את הסרטון שראינו זה סרטון של ישראל שלי והסינק, הדברים של בנט הם מסוף השבוע משבת. הוא הולך לאימות עם ביבי נתניהו, אבל אימות מאוד בזהירות. אנחנו שאלנו, מנחם לזר עבור פאנל, שאל עבורנו, איזה ציון אתה נותן לתפקודו של השר נפתלי בנט לנוכח אירועי הטרור האחרונים? טוב, 40%, זה כלל האוכלוסייה. טוב, 40%, בינוני, 27%, גרוע, 23%, לא יכול להעריך. מתחשב שאין לו פונקציה אקזקוטיבית בהקשר של שר החינוך. בתוך זה יש לו בינוני וטוב, 67%, לא רע. זה אפילו טוב מאוד, מבחינתו. אבל שלונסקי צריך להדגיש שבצוק איתן, בפעם הקודמת,
הוא יצא בכזו חורמה, מתקפת חורמה על ביבי ועל הקבינט, שזה גרם... שהוא ישב בתוכו. שהוא ישב בתוכו, שזה עורר עליו תרעומת מאוד מאוד גדולה, גם עניינית, כי אתה לא יכול לשבת בתוך הקבינט, להגיד את הדברים בתוך הקבינט, לצאת החוצה ולתקוף את הקבינט. הפעם הוא עושה את זה במינון יותר מצומצם. הוא עושה את זה, אבל הוא הוריד את הטונים, הוא הטון יותר ממלכתי, האמירות יותר מדויקות ופחות מתלהמות על בוגי, זה נותן לו פוזיציה אחרת לגמרי. זה דומה למה שאמרת קודם, שהוא כבר לא תומך בביבי, אלא עוקף את ביבי מימין, אבל עוקף, בוא נאמר, בזהירות. עושה את זה בזהירות מסוימת. וזה נכון לו? תראה, הוא פועל בשתי דרכים, הוא קצין במילואים, קצין בסיירת מטכ"ל, וצריך לו, והדבר הזה כמעט ונעלם בתוך הקריירה שלו, הוא לא מאוד לא מודגש. לא נעלם. אבל... עוד לפני ארוחת בוקר הוא קצין במטכ"ל. זה נכון, אבל... הוא יורד לשטח. אבל זה יהיה כעניין. כדי להמחיש... את זה שהוא איש צבא, אז הוא כל הזמן מדגיש את זה שהוא יורד לשטח. זה נכון. גם בצוק איתן, אני חושב שכן. וגם העובדה שהוא אומר, אני, מה אני? אני בסך הכל מביא מהשטח את קולות החיילים והשוטרים. זה בעייתי, אבל קרקובסקי, אתה מודה. זה טוב ולא טוב. שאני אלך עכשיו לתחקר את הסייעות שלו במשרד החינוך, או גילה גמליאל תעשה את זה. זה העניין של הסיירת שבכל זאת מותר לעשות את זה. כאילו הוא לוקח את השטח, הוא אומר, אני עדיין קצין במיל. הוא על מסלול התנגשות עם ראש הממשלה. תראה, שלונסקי. הטרגדיה של בנט היא, והוא מבין את המשוואה, היא משוואה מאוד פשוטה. אם ביבי למעלה, בנט למטה. אם בנט למעלה, ביבי למטה. זה הסיפור. עכשיו השאלה איך בנט מבדל את עצמו מנתניהו. איך הוא מראה שהוא משהו אחר. קרקובסקי נגע בזה נכון שהבחירות הקודמות בעיניי זה הייתה טעות ללכת עם הליכוד ולחבק אותו. אני אגב חושב ש... לבדל. לבדל, לא רק זה, אני חושב שמה שהוא עשה עכשיו שהוא מדבר, הוא גם עכשיו מדבר הרבה מדי. הוא אמר לוורטר, הוא מדבר הרבה מדי. הוא צריך לשתוק. למרות שהוא מסרב לי לרעיונות, וזה מעצבן אותי באופן אישי. הוא צריך לשתוק. הוא צריך לשתוק. הוא אמר לוורטר, הוא אמר דבר מאוד מעניין. במקום רעיונות אנחנו קוראים חוזה עבודה, זה יותר טוב. חברים, תקשיב שהוא אמר לוורטר, אני בניגוד לנתניהו לא עושה, אני לא רק מדבר, אני עושה, אין פער בין הדיבורים שלי למעשים שלי. העם צריך להרגיש שיש פה מנהיג, שהוא לא מתלהם, שהוא אחראי, שנע לאט. הכוח המרכזי של בנט זה כוח ההתפרצות שלו, האש שלו. תרגיע את זה. אל תדבר בהם. תרגיע, תוריד את זה עוד. כולם יודעים שדעתך לא נוחה עם מה שקורה. Okay. כולם יודעים שאתה רוצה צעדים יותר תקיפים. אם אני הייתי יועד שלו, הייתי אומר לו, תסתום. במשפט אחד רק... כי המציאות רק תשחק לטובתו. כשהוא תקף את נתניהו, הוא הביא 12 מנדטים. כשהוא חיבק את נתניהו, 8 מנדטים. אגב, הוא היה לפני זה ב-20. אתה בעד בידול? אני חושב שבעד בידול. אני חושב שהמינון הרי בסוף... והלימות אתה בראש הממשלה? כן, בסוף זה המינונים. אז בצוק איתן לא היה טוב. עכשיו, לדעתי, המינון הוא נכון. הוא מדבר לעניין, הוא מדבר עניין. אני, בניגוד אליך ריקלין, חושב שהוא צריך להתבטא. תראו, בסוף הוא שר החינוך. והוא התחיל קדנציה, לפני שהיה את הבלגן הנוכחי, הוא התחיל קדנציה טובה, הוא התחיל להזיז דברים. אפרופו הסיסמה של לא מדבר אלא עושה, זה סיסמה מצוינת, שהייתי אולי מאמץ אותה, מיצוב מצוין, אז בחינוך הוא התחיל לעשות את זה. עכשיו, מה לעשות שיש קצת בלגן? אז הוא צריך להתבטא, מתבטא. לדעתי המינונים שלו הם סבירים, הם בסדר, הם בטח לא מתלהמים, זה טוב. נגמור את העניין הזה, אבל לביבי יש תרגיל, לביבי יש תרגיל שיש בעיה ביטחונית, הוא מטיל את זה על אבו מאזן, אומר הסתה. אבל אין על מי להתחיל עכשיו. שהבעיה ביטחונית גדולה, הוא אומר בנט. בנט, שב בצד. זה התרגיל של ביבי. שב בצד. מה זה אומר? הציבור יבין, פעם זה השמאל היה אשם, עכשיו זה אבו מאזן. הציבור לא מבין. תמיד לא השמאל אשם עוד עכשיו. לא, השמאל לא אשם. רק רגע, קפץ לכם ה... התבלבלתם למה... בקיצור, מה שאתה אומר... זה שאתה מושיב אותו בצד שמאל, זה משנה לו גם את הדעות, זה יעשה לו נזק. אני אומר שהשמאל לא אשם, להפך. אתם שמעים... אני חושב שם הייתי מולכים בעניין. חברים, זאת לא ישיבת מפלגה, זאת ישיבת חברה. באגרסיביות, אבל בוא נאמר, אגרסיביות מעודנת. לא באגרסיביות, בעדינות, אתה יכול להגיע, אתה יכול לקבל הרבה יותר. נכון, הממלכתיות היא טובה, אבל אני חושב ש... שוב, התדמית של אחד שעושה... מה שנקרא, עושה יותר ומדבר פחות, לאור ביבי, שבדיוק, אתה יודע, שהוא עושה לעצמו תדמית של אחד שעושה הרבה ומדבר מעט, זה בדיוק משליך על ביבי, כאחד שמדבר המון ועושה מעט, ואני חושב שהסתירה הזאת יכולה לעשות לבנט, לא להגזים, לא להסתכף מה שנקרא, ולא לקפוץ יותר מדי. איך הוא יכול אבל להיות בלי ולהרגיש עם, זאת אומרת, גם לתקוף את ראש הממשלה וגם להישאר ממלכתי, שזה הרי, זה האידיאלי. זאת האומנות, הרי זה בסופו של דבר באמת הפוליטיקה האמיתית, כי יש מדינה, יש
אוקיי, ואנחנו אומרים לו, ישראל אוקיי. שצריך לדאוג לה, ויש גם את הציבור שלך שצריך לדאוג להם. והמהלך הזה על החבל הדק מלווה את כל פוליטיקאי בכיר מהרגע שהוא שם את עצמו ברגל בחירה, אחרת יהיה שר, אני לא יודעת מה, תקישות. אחד האנשים שמכירים את בנימין נתניהו יותר מכולם זה נפתלי בנט, הם עבדו ביחד, הוא והילד שקד מכירים את נפשו של נתניהו, והם יודעים דבר מאוד מרכזי שמאפשר לו את אותו כושר תמרון מול ראש הממשלה. הוא יודע שביבי לא יפטר אותו. הוא יודע שביבי לא יאכוף עליו. הוא יודע שנתניהו לא מסוגל, מקף, מפחד, לפטר אותו ולאכוף עליו את המשמעת. אבל האם אנחנו לא צריכים לומר לו, זה לא רק נתניהו, זה גם העם צופה בך, ותיזהר בהתנהלות שלך. בדיוק. בקצר? בקצר, אני לא מסכים איתך. אני אומר לך שאני לא בטוח שאין עכשיו מגעים יאיר לפיד. מציע לך לבדוק את זה. המון שמועות בנושא זה לא בטוח. אבל בלי קשר, זה תראו מה צוק איתן עשה לו. שהלכנו לצוק איתן. לימד אותו, ביגר אותו, זה הכל. לימד אותו חברים. לימד אותו שהוא צריך לצאת החוצה ולשבת בצד. אתם מכירים את הסיפור על הזגת וזורק האבנים? אתה לא צריך לזרוק את האבנים כדי לבוא אחרי זה לתקן את הזכוכיות. תשלח אנשים אחרים שינפצו את הזכוכיות. את סמוטריק שהוא לא מדבר איתו? או את אורי אריאל שעולה על הרבה? זה לא אנשים המתאימים. האם הוא צריך לחשוב על... ביבי הוא צריך להסתכל על העם ולומר, האנשים מסתכלים עליך באותו רגע, ההתנהלות שלך היא לא רק מול ביבי, מול עם ישראל, אם אתה חושב ללכת לאן שאנחנו רוצים שתלך. כיוון שהנחת היסוד שלנו הייתה, והנחת היסוד שמבוססת על מה שבנט חושב, לא רק על העצה שלנו, שהוא רוצה להגיע הכי גבוה, אז אתה יודע, הוא בסוג של zero sum situation. ככל שהוא בקהל, בבייס שלו, בקהל המתנחלי, בקהל הציוני דתי, אז הוא בעצם יכול לאבד את ההגמוניה בשאר עם ישראל. וככל שהוא ילך את עם ישראל, הוא יאבד את הבייס שלו. כלומר, הוא נמצא פה במין דילמה. הוא צריך להחליט מתי הוא קופץ. וזה באמת מוביל אותי למה שאמרתי בהתחלה, שלונסקי, שאני חושב שבסוף הוא צריך לעשות את הקפיצה הזאת. אני לא יודע אם הרגע, אם עכשיו, בעיצומה של הלחימה, אבל הוא צריך למצוא את העיתוי הנכון, כי להערכתי, הממשלה הזאת לא תאריך ימים. תגדיר לקפוץ. להתחיל להוביל את המהלך הזה של הדו-גושיות. והוא יכול להיות נביא המהלך הזה. הוא צריך למצוא בני ברית לעניין הזה. ואגב, הגשר לשם, ואני חושב שאין ספק שגם נתניהו רוצה בזה, וגם בנט רוצה בזה, להקים את הליכוד ביתנו, אבל כשהבית הוא הבית היהודי ולא ישראל ביתנו. הגשר לדבר הזה הוא לא באמצעות חיבוק וליטוף של נתניהו. להפך, להראות לנתניהו שהוא מאיים עליו מהצד הימני. לכן הכיוון של דמות הוא נכון. אני אומרת לכם, כרגע עוד לא בכלל. כרגע מה שהוא התחיל לעשות במשרד החינוך, זה הדבר הנכון. איפה שאתה תעשה את הבסט של הבסט, את המקסימום שאתה יכול לעשות. מבחינת בנט להיות ראש ממשלה, הוא יכול להיות כנראה רק דרך הליכוד. נכון. אתה צריך לדעת מתי למנן. אם אתה תוקף עכשיו את נתניהו ואתה שובר את כל העסק, אז בליכוד לא יקבלו אותך. זה נכון. הוא רוצה להגיע לתוך הליכוד. סליחה, גם ליברמן, במשפט, גם ליברמן לפני ישראל ביתנו והליכוד ביחד, בקדנציה השנייה של נתניהו, תקף את נתניהו מימין, התוצאה הייתה שערב בחירות 2013 הם התמזגו. ולא יהיה יותר כזה דבר, לא יהיה כזה ריבה. בואו נראה דברים שהוא אומר אחרי אחד מפיגועי הטרור הגדולים, והוא כן יוצא חזק נגד ביבי נתניהו. דרשתי שלושה דברים, הפסקת קשירת ידי הלוחמים ומתן גיבוי מלא למפקדי השדה בשטח. גם אם עושים שגיאה קטנה, לא כל כך מהר רדיחים, ובטח ובטח לא מעמידים לדין מפקדי שדה שבמצב קרבי של לחימה. הדבר השני, זו בנייה מיידית של שכונה או יישוב כתגובה על כל פיגוע. זה שפה שאבו מאזן מבין. כל פעם שהוא יפגע במי מאיתנו, אנחנו נקים שכונה חדשה, הוא יבין שאין יותר סיכוי לדבר הזה שנקרא מדינה פלסטינית. והדבר השלישי זה להחזיר באופן מיידי את הרוצחים ששוחררו בעסקת שליט. מנחם לזר שאל עבורנו את מצביע הבית היהודי, עד כמה העובדה שנפתלי בנט עומד בראש הבית היהודי גרמה לך להצביע למפלגה? זו הייתה הסיבה העיקרית להצבעתי, 34%. זו הייתה סיבה חשובה, אבל לא עיקרית, 43%. ביחד, 77% החשבון נכון, טל. מתמטיקה. שלוש יחידות, אבל מצטיין. איזה שלוש יחידות? שלוש יחידות פוסטיים. שאלה נוספת, בשביל למצב רגע את בנט עבורנו ציבורית. מי מהאישים הבאים ראוי ביותר להיות מנהיג הימין בישראל? אנשי הימין, בנימין נתניהו 37%.
נפתלי בנט 23, אביגדור ליברמן 14 אחוזים. זו השאלה הכי חשובה בסקר. כלל המשיבים, בנימין נתניהו 30, נפתלי בנט 17 אחוזים. זה הסיפור. זאת אומרת, ציון שנייה. אתם רואים, אתה רואה פה, שלונסקי, תקשיב. שנייה, אתה רק רצית, מיד אני חוזר לך. כן, כן, בנושא של היחסים עם ביבי, דיברנו קודם, לדעתי, בנט חצה את הרוביקון של לעזוב את הממשלה. כלומר, הוא כבר הפסיק לעשות את הרשימות. בראש שלו, הוא אומר, רוצה לזרוק אותי החוצה, אני אגיד מה שאני רוצה, אני אעשה מה שאני רוצה, רוצה לזרוק אותי, שיזרוק אותי, הוא מבין שלביבי אין אופציות, האופציה של ממשלת החלוט. זאת בדיוק שאנחנו ממליצים לו? סליחה. כן, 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 כן. לא, אני אומר, ללכת אני אומר, הסף? להיות בסטייט אוף מיינד, שלא אכפת לי אם הוא יפטר אותי, אני אגיד מה שיש לי להגיד, אני לא אהיה יותר פוסיקט. הוא אמר את זה בצורה מאוד ברורה, נכון, אני מוכן להתנזף, לא באתי, בדיוק, אני לא באתי להיות נחמד. ואני חושב שהגישה הזאת, בכלל, כגישה לחיים, אל תלך על הימין, היא גישה נפלאה. ריקלין. חברים, זו השאלה הכי חשובה, כי השאלה הזאת מראה, מה שאני מנסה לפחות לכוון בדיון הזה, בנט בבייס שלו הוא מצוין, אבל זה לא הסיפור, הסיפור הוא כלל המשיבים. וקרקובסקי, כדי להגיע לכלל המשיבים, אתה צריך להתמתן, אתה לא צריך לרוץ, אתה צריך לדבר כמה שפחות, אתה צריך ליצור לצריכת תדמית של מר ביטחון, ואז אתה תוכל להשתפר, כי בכלל המשיבים אין כמעט הבדל בינו לבין ליברמן. שזה דבר מדהים, כי הרי ליברמן בינינו, זה לא עובד. יש הבדל עצום בין לא לדבר ואיך לדבר. יש הבדל עצום בין לא לומר, וכשאתה אומר איך לומר. אני מסכים איתך, אני מסכים איתך. זה שתי עוברות שונות לגמרי. בשבוע, לפי דעתי זה נכון. זה נכון, הוא ממלכתי, הוא תוקף, הוא לא תוקף, הוא אומר את הדברים שהוא רוצה בלי לתקוף, שזה דבר חשוב. ועדיין עומד תחת מתקפות של לשכת ראש הממשלה, שמכנים אותו בתור, אם אני לא טועה, גדנאי פייסבוק. זה טוב לו המתקפות? לא, זה לא טוב לו הדברים האלה, כי נתניהו, תדעו לכם, נוצר פה פרדוקס מטורף בימין, שבגלל שהשמאל תוקף את נתניהו, נתניהו הוא קדוש. ואם נתניהו הקדוש תוקף אותך, אתה בבעיה. השמאל, כל הזמן מבין, ידיעות אחרונות וכולי, קומפני, מביאים את נתניהו לשלטון. תפסיקו להתקף אותו סתם, אפשר יהיה לעשות שינוי. פה יש לך טעות, כי כשראינו... אני אומר לבנט לא לתקוף את נתניהו עכשיו. אני אומר, תדעו לכם, להערכתי המצב הולך להידרדר. המצב ידבר בעצמו. תן למעשים לקרות, תהיה סבלני. זה יתפתח בצורה כזאת שאתה תוכל לרוצה את זה. אני לוקח את זה כנקודת... אני עושה ממוצע, בסדר? כי אני חושב שהממוצע הוא הנכון. תתקוף מדוד ותיתן למצב לדבר. אם המצב יידרדר, תחבק קצת יותר. אבל לצורך העניין, למה אני חושב שהוא חייב להמשיך במתקפה? אני כל הזמן חוזר לזה. לא כל כך מתקפה, אנחנו מדברים על משהו מאוד מתון. כן, אבל כאשר הוא לעומתי לנתניהו, אז הוא מצליח לבדל את הבוחרים. בעדינות, בעדינות. זה לא היה עדין ב-2013. זה בעיניי טעות. טעות חמורה. נכון, חמורה, אבל הביאו 12 מנדטים. כן, בעירה, קצר. ביבי בסופו של יום תמיד צריך למקד את עצמו באמצע, אז אם יש לו את בנט מימין ומפלגת העבודה או המחנה הציוני ויאיר לפיד מפה, אז הוא תמיד מוצא את עצמו במקום הכי נכון מבחינת מדינת ישראל. שזה בעצם הפוך על הפוך. אם אנחנו רוצים שבנט יהיה מימין לביבי. ולכן השאלה היא נכונה, האם נכון שביבי יהיה מימין לביבי, או שיעיר לביבי בלי להיות ימני, בלי ללכת לאוהל המחאה, בלי להגיד לו, עכשיו תמשיך לבנות, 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 כאילו זה מה שזה עושה את ביבי עכשיו קדוש בעיני האמריקאים. והמינון הזה, זה איך מה שאני חוזרת ואומרת, הוא האומנות האמיתית של איפה אתה שם את עצמך בלומר את הדברים. זה מה קראו לנו. אני רוצה רגע להראות בכל זאת, דיברנו עד עכשיו על ההתמודדות מול ביבי נתניהו, בואו נראה את ההתמודדות בתוך המפלגה אצלו, יש לו גם כן כמה קליינטים, בואו נאמר, בעדינות לא פשוטים. יש פה טעות, זה לא נעשה במשך 47 שנים. מאז אנחנו חזרנו להר הבית, המקום המקודש ביותר לעם היהודי, ואני חושב שזה לא צריך להיות כך. עוד שתי שאלות שאלנו. שאלה אחת, עדיין בעניין לא לשכוח שהוא גם שר חינוך, האם נפתלי בנט להתמקד בשר חינוך או יותר בענייני ביטחון? להתמקד בתפקידו כשר חינוך 61 אחוזים. זאת אומרת, הערה של הציבור בכל מקרה, אמרנו את זה פה. תהיה שר. דבר ראשון, אתה... קודם כל זה הבייס שלך. אתה שר חינוך, נכון? אבל יכול להיות שגם הציבור נותן לו פה מחמאה על זה שהתפקוד שלו סופר היה בסדר. יותר מבסדר, תסלח לי, בתור בן אדם שבהתחלה הרגישו... אבל בואו נראה איפה, לא דיברנו לתוך המפלגה אצלו, איפה הבעיה של נפתלי בנט. שאלנו, האם השר נפתלי בנט צריך להצטרף לחברי הכנסת האחרים של הבית היהודי? יוגב, אריאל וסמוטיץ' במחאה נגד מדיניות ההבלגה של נתניהו.
מצביע הבית היהודי כן להצטרף, 59%. ושימו לב, זה אותו הדבר, ושים לב כלל המצביעים, כלל המצביעים. 35%. השאלה היא, אנחנו אומרים לו, אם אתה מתכוון לכלל, בוא נאמר כך, אם אנחנו אומרים, בסך הכל אתה מנהיג המפלגה, שם בשקט, המפלגה שלך. המפלגה היא שלך, אתה לא צריך להוסיף לדברים, אתה עכשיו פונה לכיוון המרכז הישראלי, והמרכז הישראלי רוצה אותך יותר מתון, יותר מר ביטחון. אל תשחק במרכז, ימין. מרכז ימין, מרכז ימין, מרכז ימין. לא, אני חושב שהוא ימין. קודם כל, אני חושב שהוא ימין. רק רגע. לא, אבל סמוטריץ' ואריאל הם לא ימין. הם אולטרה ימין, הם כבר ימין רדיקלי. בעיקר סמוטריץ', אגב, לא רק בעניינים המדיניים, אלא גם בעניינים... אני הולך רגע עם ריקלין, האתגר הגדול יהיה למצב את בנט כמרכז ימין, ולא כימין שזה זה, אבל אתם יודעים, הכל אפשר. אני רוצה להגיד משהו. לצפות פני עתיד. אני רוצה לנסות סרטט בקיצור את התסריט שאני חושב, בואו נרחיק רגע עוד, נקפוץ שנתיים, שלוש קדימה אחרי הקדנציה הזאת. מה יהיה? נגיד, היה ויהיו שני גושים, אני חושב שהוא צריך לפעול לטובת שני גושים, אני חושב שלפיד צריך לפעול, אני חושב שביבי, אני חושב שזה אינטרס של כל המערכת הפוליטית לעשות להיות מערכת ביפולרית. נכון, עכשיו, מה יהיה בפעם הבאה? בפעם הבאה להערכתי ההתמודדות בין לפיד ובין הרצוג על גוש המרכז זה שמאל. אם זה יהיה הרצוג, להערכתי זה יהיה הרצוג מפלגת העבודה, לדעתי לפיד, אף אחד לא שואל אם יהיה לפיד בכלל. יש סיכוי טוב, לא, אני אומר לכם, לדעתי יש סיכוי טוב שלפיד יוביל את הגוש הזה, ולפיד ממצב את בנט. כן, אבל לפיד ממצב את עצמו כביטחון, נסע לחול, נסע לפה, נפגש פה. בנט עושה... טל. אתה בסדר טוב, טל. לא, זה רציני, זה לא קשור לבינו שמאל, זה רציני מה שאתה אומר. זה רציני מאוד. לפיד בר ביטחון. עכשיו, ממצב את עצמו, אמרתי, בר ביטחון, אתה ישר קופץ. עכשיו, בנט, אותו דבר, מנסה לעשות בצד השני, ואם הוא יפעל בעניין הזה, וגם יעשה קדנציה טובה בחינוך, אבל גם ימצב את עצמו פה ושמה, כאדם שמבין בענייני ביטחון, אני חושב שהוא יוכל... אבל הוא עושה את זה. סבבה, שימשיך לעשות את זה, ולשם הוא צריך לחתור. במישור הפוליטי הפנימי, בתוך רשימת הבית היהודי, הרשימה הנוכחית שכוללת את אורי אריאל, בנט וסמוטריץ' ביחד, לא יהיה יותר. זה לא יהיה יותר, החיבור הזה לא יהיה, הוא ממליץ את זה לעצמו ואני ממליץ לו את זה מכאן. אני חושב שהחיבור הזה גרוע. יש עוד נקודה עכשיו, הנקודה היא הבידול האידיאולוגי שבנט צריך לעשות בעיניי, ואתם אולי טיפלו קצת מהכיסא. נתניהו בעיניי שייך לדור שבא לארץ, שבנה את הארץ. הגיע הזמן להעלות קומה נוספת. על אף שהוא צבר. ובנט, נכון, ובנט יכול לייצג את הדור החדש, ולשם הוא צריך ללכת ולהגיד... זה מה שאמרו על ביבי כשהוא נבחר לרשות נכון, ממשלה. נכון, הוא לא. ביבי עדיין מוכתב הסכם אוסלו, והוא פוחד מה יגידו, והוא לא באמת מתנהג כאילו כל המזרח התיכון השתנה. בנט יכול להציע אלטרנטיבה מדינית ימנית חדשה, שלהערכתי מרבית העם תלך אחריו. אפשר לבקש בקשה לפגישתנו הבאה, בנושא בנט, סקר של בנט מול הדור הצעיר בליכוד. גדעון סער, גלעד ארדן, אלה בעצם הקנדידטים המרכזיים שמולם רוצים להתמודד. עדיין בתוך הבית היהודי בכל זאת בנט ואיילת שקד. זאת אומרת, אנחנו התעלנו ממנה פה בסקר, היא קנדידטית... וינון מגל שנמצא ביחד איתו. אתה כל הזמן שואל אם הילד מתמודד. האם הילד בכלל יהיו מבחינתו? כרגע הם נראים בני ברית בדי בדי בדי, אבל תמיד אפשר שיקרה משהו בחיים האלה. כי היא מתפתחת חזק. אבל אתה גם רואה את השיתוף פעולה ביניהם, אתה רואה את מה שהיא מביאה לממשלה, כשרת המשפטים, אתה רואה את העבודה המשותפת, ההכנה המשותפת ביניהם. אפשר להיות רגועים מבחינתו? אני חושב שכן. כרגע כן. כרגע, לכרגע. איך את אמרת? מה את אמרת? Never say never. אני חושב שהיה ביניהם מתח בתקופה מסוימת לאחר הבחירות, לאחר הרכבת הממשלה. אני חושב שבסך הכל הם בונים אחד את השנייה, והוא מפרגן לה, היא בונה, היא מסייעת לו. הוא גם הערוץ שלה לראש הממשלה. נכון, הרגע זה הם עובדים בשיתוף פעולה מלא. בלעדיו אין להפיק לראש הממשלה. אנחנו לקראת סיכום, אני צריך חצי דקה מכל אחד, שני היבטים. אחד, כמה ללכת ימינה, אם ללכת ימינה, כמה להסתכל מאחורי הגב על מצביע הבית היהודי והמפלגה אצלו, וכמה באמת לקום ולומר בכל רם, אני המנהיג הבא של הימין, או שלא לומר, אלא להתנהג ככה. ריקלין? בנט הוא מזל תלה, זה מזל של אש. קודם כל תרגיע. תרגיע. תרגיע לי, אני חי בבית עם זה. תרגיע, אז אתה יודע מה זה מזל תלה. תרגיע, רואים ההתפרצות הזאת שהיא הכוח שלו, היא גם זו שתכשיל אותו בסוף להגיע למקום שהוא רוצה להגיע. בשביל זה אנחנו נמצאים. בשביל זה, קודם כל, תמתן. אל תשבור ימינה בכלל, להפך, אתה רוצה ללכת למרכז. תגיד את הדברים, תפנה לציבור המסורתי של עם ישראל, שהוא ציבור שלא מתייחסים אליו.
תגיד את הדברים כמו שהם בצורה פשוטה. אני לא הייתי הולך לעולם המחאה של הימין, ואני מת על אוהלים של מחאה. אל תלך לשם. אתה רוצה להיות מנהיג כלל ישראלי. תביט את דעתך. אף אחד לא חושד בך שאתה לא נמצא מימין. אוקיי. תמתן, תמתן. אני אומר, שיגמר הגל הזה, תחזור לתפקוד מופלא במשרד החינוך. תעשה קדנציה מצוינת, ואתה נוגע בכל בית בעם ישראל. אחד. שתיים, תחתור. ויכול להיות שזה מעשה, לדעתי, המעשה הפוליטי המסובך והמורכב ביותר בארץ, תחתור לדו-גושיות במדינת ישראל, זה ישרת אותך. תעשה את כל מה שצריך, בין אם במשתמע ובין אם בפרונטלי. שזה גם לא עימות עם ביבי. תלך לשמה, ואז תוכל להתחיל לעשות את כל מה שאתה מדבר על ההתמרכזות וכו'. שמור על מתח עם נתניהו, תעשה את זה בצורה מדודה, דבר עם המצביעים שלך ותראה שאתה מאיים, כדי להגיע אל המטרה הנכספת, גוש משותף עם הליכוד. אתה מתעלם מכל הציבור הימני במרכז, אתה מדבר רק על המצביעים שלא נוילך. אני לא מתעלם, ההפך, אני חושב שזה כן יביא לו אפילו בוחרי ליכוד. אני חושבת שבנט לא צריך ללכת לימין, הוא כבר שם, הוא רק צריך ללכת טיפה למרכז, או איכשהו תקרא לזה יותר לכיוון המרכז. אני רוצה להצטרף לטל, אני חושבת שבראש ובראשונה תהיה שר חינוך פיצוץ, שעל שמך יירשמו א' ב' ג' ד', ואז יוצאים שאתה עושה ופועל זה לוקח. נכון, תודה רבה, סיימנו. אני חושב שנתנו עצות מספיק טובות, והערכתי שבחודשים הקרובים הוא יקרא לנו שוב. תודה.